היי חברים, סיפור אמיתי שקרה באירלנד. מורה ביקש מהתלמידים שלו להביא שקית ושק תפוחי אדמה. בשיעור הוא אמר להם, עכשיו תחשבו על אנשים שאתם כועסים עליהם, שאתם לא סולחים להם, ותרשמו את השם של הבן אדם על תפוח האדמה ותכניסו אותו לשקית. חלקם היה להם כמה תפוחי אדמה וחלקם יותר. עכשיו תסגרו את השקית, שימו את זה בתיק שלכם ותיקחו את זה איתכם במשך חודש שלם. בחודש הזה השק היה כבד, ועם הזמן הפך להיות מסריח ודביק. כשחזרו התלמידים הוא אמר להם, זה בדיוק מה שקורה, שאנחנו לא סולחים ואנחנו לא מוחלים, זה גם כבד וגם לא כיף. ובעצם כשאנחנו מדברים על סליחה ומחילה, אנחנו מדברים על מתנה גדולה שאנחנו נותנים לעצמנו, על לשחרר, כדי שיהיה אפשר לזוז קדימה. זה לא אומר לוותר על המעשה, אבל לשחרר את עצמנו מהכעס והעצבים. ביי חברים.